אבל זה מגיע לפור. אבסלאוש. אנחנו עם כדור החוץ הזה של הכוח. ויצמן ייקח את הזריקה הזו כאשר בדש ותוקורה ונאופור בתוך הרחבה, גם בני חדד נמצא שם. תוקורה נוגח החוצה. האם היה מקום לכדור עונשין מ-11 מטרים לזכות הכוח? בואו ונבדוק. כדור נמדי שם פגע בידו של ברקת, בהחלט. מה אתה אומר? גם הכדור הזה הוא כדור ירוי, פגע בידו של ברקת, ברקת לא התכוון, לא היה אמור הכדור להגיע לשחקן שמפקיע. ותמריזי הוא הבחירה הנכונה מהיר למשחק הזה. אתה אומר ששוב הוא צדק שהוא לא שרק. בהחלט. למרות שאתה חולק עליי כאן. לא, לא, בעניין הזה לא, דווקא לא. תמריזי בסך הכל מביא הרבה ניסיון למשחק הזה, שתי הקבוצות מלאות רגש. כדור גבוה לתוך הרחבה, עדיה במקום לפני נאופור. פתח כאן לחץ של הכוח, והכדור עכשיו אצל ויצמן, עם אנטויה. כדורים ממשיכים לטוס לתוך מרכז ההגנה, חודד העוטף עם שתי ידיים את צווארו של, של בדש. לאט לאט הכוח מתקרב את חזרה לתוך הרחבת ה-16 של נצרת. יואב קיאל ייכנס עכשיו במקומו של סילבס, כאשר אנחנו בדקה 65. הדס. אז אני יכולה לומר לכם שממש לפני המשחק התלבד אל מחפוד בין חיים סילבס לבין יואב קיאל בנוגע להרכב. בסופו של דבר הוא החליט להמשיך עם סילבס, שגם כמובן כבש את שער הניצחון במשחק הראשון, אבל הוא גם מאוד מאוד אהב את דרך המשחק ואת התפקוד של יואב קיאל במחצית השנייה בו הוא הוחלף במשחק הראשון, ולכן הוא גם מקבל עכשיו את הקרדיט. ויצמן עוד הגבעה אחת לעבר תוקורה, חלקה של ברקת, איילי שם לבד בהתקפה של אחי נצרת. אחי נצרת עוברת לשחק עם שלושה קשרים אחוריים בקו אחד, סילבס הקשר הקדמי יצא, שלושה קשרים אחוריים, הווה אומר ברקת הוא המרכזי, לואב קיאל מעט שמאלה, חנוכה מעט ימינה, וברקת יהיה למעשה הבלם הנוסף כדי לחסות את הכניסות של טופורה לכיוון שוער, השוער אלמדון. הכוח עכשיו תקשית, חודדה, יקיר שינה וברקת הם האנשים מבחינתו של אלי מחבוט ולהתמודד עם כדורי הגובה. הוא הולך לרפס, מועד שם, ועכשיו קיאל. אנטויה. נאבד את הכדור הזה לטיבי. חדד עם החיפוי, כועס על טיבי. ג'ון גרייב הוא העוזר של מחפוד, מנדב עצה. אנטויה. ג'ון גרייב צריך לקחת את שימון ארוש ולעבוד איתו, כי לאחי נצרד יש מגן שמאלי צעיר, הוא מבטיח, לא רק מבחינה התקפית כמו שגרייב היה נוהג לעשות, בהחלט גם מבחינה הגנתית. נצרד עושה הגנה מאוד מאוד מסודרת בכלל עם כל קו ההגנה שלו. צהוב ראשון במשחק הערב, קיאל מקבל אחרי הכניסה הזו בפור. הכוח לא מתייאשים, ממשיכים להגביע את הכדורים לתוך הרחבה של אחי נצרת. היא הבנה שם בין ארוש ואלמדון, וארוש מרחיק לקרן.
מאוד לרחבה של אלמדון עכשיו, אשר ויצמן שולח את הכדור לתוך הרחבה, וזה בידיים של אלמדון, מהראש של טוקורה. ברקת וחודדה, שהם לסירוגין לוקחים את טוקורה בכדורי הקרן, חייבים לעמוד עם הפנים לטוקורה ולא עם הגב אליו. ברגע ששחקן הגנה בכדור רוחב עומד עם הגב לשחקן יריב, הוא למעשה לא קיים, הוא לא שולט בשחקן היריב בתור הרחבה. אנטויה מסתבך עם טיבי, רבס עכשיו מול הראש, קיאל על רבס, הוציא לו את הכדור, ברקת, רבס שוכב פגוע, שהפגיעה הזו של רפס תחייב את דודו דהן לבצע חילוף. אנחנו רואים כבר שאונגר מוזעק שם לספסל של הכוח, ודידי אונגר כנראה יחליף את רפס. לא יכול להמשיך, אונגר יבוא במקומו עכשיו, מיכל. אז דודו דן רצה קצת לעכב את החילוף הזה, אבל ברגע שהוא רואה שפציעתו של רפס לא מאפשרת לו להמשיך ולשחק, עכשיו הוא מוודא את זה עוד ככה כמה שניות אחרונות, ותכף הוא יכניס את דידי אונגר אל המשחק. הוא לא רוצה לאבד את המומנטום, הוא מרגיש שבדקות האחרונות פציעה שלו חזרה, הוא רוצה לצאת מכאן עם ניצחון, כמובן להישאר בליגה. ובינתיים הכוח בעשרה שחקנים על המגרש, עדיה הגיחה של ראש. ועכשיו מבוצע החילוף, אונגר למגרש. ההבדל בין אונגר לרפס, שרפס בדרך כלל משחק. רפס קודם כל חוזר למגרש, מישהו... יש לנו כאן 12 שחקנים של הכוח, רפס לא היה מודע לזה שכבר אונגר נכנס במקומו, ועכשיו הוא יוצא החוצה. דידי אונגר שגדל במחלקת הנוער של עירוני ראשון לציון ונרכש בגיל צעיר על ידי מכבי פתח תקווה, שחקן דינמי מאוד, ישחק בצד ימין של מרכז השדה בניגוד לרפס שאוהב לשחק על כדורי הגובה. אונגר מבקש את הכדורים על הרצפה ויעזור להכוח אולי להעביר את כובד המשחק דווקא דרך הקרקע חצי המגרש הנצרת. שינה עכשיו עם הכדור הארוך הזה, טויה, הכדור הזה מגיע לקיאל, שוב סגירה טובה של אביב חדד. פעם העבירה של הקפטן של אחי נצרת ברקת, כוח ממהרת, בני חדד לתוך הרחבה, עם עבודה טובה הקדים את אוקורה. ויצמן, ניחשתם נכון, עוד כדור גבוה וגם זה לא עובד. עדיה, האלה, איזה סיבוב נהדר, יכול לשלוח את ג'ידה, שולח את הכדור לאנטויה. טויה לוקח את הזמן שלו והכדור אצל עדיה. שינה, ג'ידה, לא טוב שלו. לא הצליח לו כל כך לחודנה, אבל למזלו הכדור הגיע לעדיה. בנוי כמו מטרצי, קרוב לשתי מטר, אבל הסיפור של נצרת זה באמת שלישיית ההתקפה האפריקאית עם סרג' אילי. אנחנו רואים את הביצועים הטכניים שלו, אנחנו מבינים למה יש לו 35-40 משחקים בניס הצרפתית ועוד 20 משחקים בצ'טורו, כאן עם טכניקה גבוהה מאוד סרג' אילי.
נראה מה עושה עכשיו ג'ידה מול חדד, אנטויה שם חופשי לגמרי, והכדור הולך לאיילי, ועכשיו אנטויה מקבל את זה לתוך הרחבה, חדד ראשון מחדד לחדד, זהו בני עד ברקת פור לויצמן, טיבי אונגר חופשי בצד שמאל, הכדור מגיע אליו עד יאיתו, זהו קיאל, עבודה נהדרת, שולח קדימה את ג'ידה, איילי חופשי, גם אנטויה, מה יעשה ג'ידה? קיאל מצטרף להתקפה הזו, ג'ידה מחכה, בני קיאל, ויסוקר ברגע האחרון מגיב לכדור החלש הזה, הוא מצליח להדוף לקרן. מתפרצת גדולה של נצרת, ג'ידה עוצר את המתפרצת הזאת, קיאל שמתחיל אותה בחילוץ כדור, הוא גם שמסיים אותה אומנם בכדור חלש, אבל ג'ידה היה חייב למהר יותר, ומתפרצת חייבים להזיז את הכדור לשחקנים שזזים לעומק. דקה 75 בווינטר, שוויון אחת במצב העניינים הזה, עם שריקת הסיום, הכוח יורדת, אחי נצרת עולה לליגת העל. אין כמעט שחקנים של אחי נצרת שם ברחבה, ברק ליסוקר עודף את זה, עד קיאל, והנה ההזדמנות, וזה ברשת! אלי שם את זה בפנים! 2-1 אחי נצרת, אפשר לפתוח שם את בקבוקי השמפניה, אחי נצרת חוזרת אחרי 5 שנים לליגת העל, גם דודו דהן יודע את זה, הכוח חיפשה את השער מהצד השני, הפקירה את האורל שלה, ואיילי היה שם במקום לשלוח את הכדור הזה פנימה, אף אחד לא לקח אותו, איילי לא הספיק אפילו לומר תודה רבה, ושלח בום לרשת, 2-1 אחי נצרת. שאלנו את עצמנו מדוע קיאל לא מניע את הכדור, לא מוסר אותו, הוא החליט לתת כדור אוכל, חצי ביתה, חצי מסירה, טיבי שובר את קו ההגנה, הוא לא נמצא שם, ואיילי, שהוא מקבל את הכדור לרגל, לרגל, הוא לא רוצה לרוץ, הוא רוצה לרגל, אבל שהוא מקבל לרגל, איזה רמה של ביצוע טכני של סאג' איילי, שער גדול, לא פשוט, משתלט על הכדור, מיד הוא מגיב, כערף עין הוא מגיב, נמוך, קצר, לפינה הקצרה, הכדורגל הישראלי הוא חלוץ גדול הבחור הזה. דקה 76, אחי נצרת מוליכה כאן בווינטר, 2-1 מול הכוח עמידר רמת גן. בשלב הזה חברים, אנחנו יכולים לומר לכם, הערכה לא תהיה כאן, ודודו דהן אם הוא עדיין מפנטז על ליגת העל בעונה הבאה, ודומה שרבים מועדי הכוח מבינים שהמשימה הזאת כבר בלתי אפשרית, שחקני הכוח